בשיעור הקודם סיימנו את סימן שינקף, היום בעזרת השם נתחיל סימן שינקף א'. סימן שינקף א' הוא מורכב למעשה מכמה וכמה הלכות שמרן נוגע בהם בסימן הזה. הדין הראשון זה דיני תולש בשבת, אחר כך מרן דן לגבי תיקוני המאכל, מה מותר למלוח, מה אסור למלוח, דברים שדרכם לכבוש, אין דרכם לכבוש. בהמשך מרן ממשיך דיני תוכן, לש, בעזרת השם שנזכה, תודה רבה, ללמוד וללמד, נזכה לדעת בעזרת השם גם את הסימן הזה לפרטי פרטיו. אומר מרן, סימן שינקף א', סעיף א', חבילי פאה, אזו וקורנית, הכניסם לעצים ומסתפקים מהם, הכניסם למאכל בהמה, כותם ואוכל ביד, אבל לא בכלי. הוא מולל בראשי אצבעותיו. הברייתא במסכת שבת, דף קכ"ח עמוד א', אומרת לנו תנו רבנן, חבילי קש וחבילי עצים, חבילי זרדים, אם התקינן למאכל בהמה, תטלים אותם, ואם לאו, הם מדלטלין אותם. רבן שמואל גמליאל אומר, חבילי ניטלים ביד אחד מטלטלן, בשתי ידיים אסור לטלטלן. הגמרא דנה בתחילת דבריה לגבי איסור מוקצה. יש לאדם, בזמנם היו מכניסים קש, עצים, זרדים, והיה בזה שני שימושים. שימוש אחד, לתת הבהמה לאכול. שימוש שני, היו מביאים את זה כדי לחמם את הבית, לבשל, לאפות. הכל היה, כל צורת הכנת המאכלים הייתה בצורה הזו שהיו מדליקים את האש עם אותם העצים. אומרת הגמרא, אם הכנסתי את זה לבית למאכל בהמה, מותר לטלטל אותם בשבת. למה? כמו שמותר לי לתת לבהמה אוכל, כל בהמה שמזונותיה עליי, אני לא צריך שהמאכל שלה יהיה ראוי לי. אפילו אם זה בהמה נדירה, ראינו בגמרא לגבי הבת יענה, שאמרנו קרומיות של קנה, אפילו שרוכיות, הבת יענה אוכלת. אז נכון שאנחנו לא פוסקים להלכה שכל ישראל בני מלכים הם, ישראל בני מלכים באמת, אנחנו לא פוסקים את זה רק להלכה, לעניין מוקצה. אנחנו לא אומרים, היות ואני יכול וראוי לגדל בת יענה, אז זה לא יהיה בשבילי מוקצה כל מה שהיא יכולה לאכול. אם נאמר כך, כמעט כל דבר לא יהיה מוקצה. כמעט כל דבר, אנחנו נמצא איזה בעל חי שמחרסם, שאוכל. האכברים אפילו את הקבלים של החשמל מחרסמים. הכל, אם כן, אנחנו, אבל להלכה אנחנו פוסקים שצריך שהבהמה הזו תהיה מצויה בינינו, או שבאמת אני מגדל את אותה הבהמה. נניח, והאדם הוא היחיד שמגדל תרנגולות בכל העיר. אז אותו האדם מותר לו לטלטל את קליפות הביצה. הבנו שאומנם בבן איש חי וגם בחזון עובדיה, סבא כותב שאסור לטלטל קליפות ביצה. למה? מכיוון שזה מזיק לתרנגולים. היום חקרו את זה, המסקנה שלהם אחרת. לא רק המסקנה אחרת, המגדלים משלמים כסף, קונים את הקליפות מאותם המפעלים שלוקחים ועושים את הביצים בתוך בקבוקים. הרי אתה יש לך מאפייה, העובד שיפתח ביצים חבל על הכסף שלו, הוא עולה כסף, לא? אתה צריך כל יום לפתוח 1,000-2,000 ביצים, יעלה לך כל יום 70-80-100 שקל לפני התנאים שמגיע לו, נכון? חבל על הכסף. מה עשו? בכל דבר כזה מגיע איזה יזם, פותח מפעל, הוא עושה, נכון, יש לו קו יצור, הקו יצור שלו מה זה? אתה רוצה, הוא מוכר לך חלבון, אתה רוצה, הוא מוכר לך חלמון. מה עושים עם הקליפות? מוכרים אותם חזרה למגדלי התרנגולים. ושם הם טוחנים את זה ושמים את זה בתוך התערובת של האוכל. למה? הם טוענים שהתרנגולים היום, בפרט התרנגולים המטילות, יש להם מחסור בסידן. אין להם מספיק סידן. הקליפה לוקחת מהם, הביצה לוקחת מהם הרבה סידן,
וזה לא כמו שהתרנגולים גדלים בטבע, שם הרבה יותר קל להם, אבל פה הם צריכים להוסיף להם, שהביצים יצאו יותר איכותיות, אולי יכול להיות שגם בזכות זה יהיו יותר גדולות, אני לא יודע, אבל שאלתי מגדל, שמעתי, ראיתי את הטענה הזו באיזה ספר, אמרתי, זה מחלוקת במציאות, זה טענה, אם הטענה הזו באמת נכונה, אז המציאות שזה לא יהיה מוקצה אם אני מגדל תרנגולים. ובאמת שאלתי מגדל אחד שיש לו לולים בצפון, אמר לי, אני אישית לא נותן, אבל את הקליפות של הביצים הוא לא נותן בתערובת. הוא אומר, יש גם חומרים אחרים, אבל הוא אומר, הרבה מאוד מהמגדלים באמת באים ושמים את זה לתרנגול. רציתי לומר, אולי בגלל שהם תוכנים את זה ושמים את זה בתוך התערובת, זה ראוי לאכילה של התרנגול. עליו אחי זה לא יהיה ראוי. אז אמר לי, מה פתאום? והתרנגולות אוכלות את הקליפות. אבל מה שאנחנו תוכנים, זה שאותם אנשים תוכנים, זה שזה יתערבב טוב בתוך התערובת. אבל באמת, מבחינת המציאות, אומר התרנגולת, אין לה בעיה לנקר, היא יכולה לאכול את הקליפות בשופי, אין לה שום בעיה. לפי זה, היום במציאות שלנו, קליפות שביצים, אם יש באזור, דבר מצוי, שיש תרנגולים. פעם, גם בעיר, היית הולך בכל רחוב, היה 2, 3, 4 אנשים, שמגדלים תרנגולים. כל מי שהיה לו איזה חצר, היה מגדל תרנגולים. היום זה הופך להיות יותר ויותר נדיר. יש עוד הלכה שבזה נפקה מינה. אחינו בית ישראל, התימנים, הם מברכים, לפי דעת הרמב״ם, את ברכות השחר, דווקא לפי המציאות, דהיינו. אנחנו אומרים, אמרנו, הבוקר נותן השכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. מישהו פה שמע תרנגול? אומרת, כשאדם שומע את התרנגול, מברך, המתי השכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. ההסבר, אנחנו מברכים על מנהגו של עולם. אבל התימנים, הם הולכים לפי הרמב״ם, הם צריכים לברך לפי המציאות, לא רק מנהגו של עולם. היה פעם תימני אחד בשיעור של אבא, אמר לו, כבוד הרב, אני מגדל תרנגולות רק בשביל זה. שיהיה לי את הברכה, המתן השכבי בינה, אני מקשיב כל בוקר, שומע את הקוקוריקו, ואני יכול לברך. טוב, אבל היום במציאות... כל הברכות אין לנו בעיה. רק זה הבעיה. אתה שם נעליים, שעשה לי כל צורכי. עותר ישראל בתפארה, אתה שם תפילין. כל הדברים, שלא עשה ניגוי, זה כבר... זה ברכה קיימת כל הזמן, שלא עשה ניגוי, שעשה ניעבד, שעשה נישה, זה כל הזמן קיים. זה לא מה שצריך לעשות. אבל כל הדברים... שהוא קם, רוקה הארץ על המים וכו', זה כל הברכות האלה, זה אותם הברכות יש לכולם. הבעיה היחידה שאין לנו, זה התרנגול. פעם, היינו שומעים. לא היה לפני הרבה זמן, אנשים עדיין היו מגדלים. היום, אני חושב שזה הופך להיות נדיר יותר ויותר, ולכן אנחנו כאן, הירושלמים, לכאורה, הביצים יהיו מוקצה. אלא אם כן תגיד לי, שפה בשכונת רמות, יש כמות של אנשים שהחליטו לחזור לחיות כמו פעם, ומגדלים תרנגולים. בפועל זה הולך ונהיה הפוך. לא מגדלים, אלא יותר מפסיקים לגדל. הנה חינם, אם באמת באזור שלך מגדלים, לך זה לא יהיה מוקצה. או במושב. אני הולך עכשיו בקיץ לנוח במושב. אני לא אגיד כל המושבים, כי לא בדקתי, אבל רוב המושבים מתעסקים בחקלאות, גם חקלאות, מגדלים תרנגולים, אם זה לשחיטה, אם זה להטלת ביצים. ברגע שאתה נמצא שם בשבת, בתוך התחום שבת שלך, בתוך האזור שלך, יש את לולי תרנגולים האלה, זה כבר לא יהיה מוקצה אותם קליפות הביצים. אותו דבר גם פה לגבי העצים למיניהם. אם הכניס את זה בשביל אכילת בהמה, אין בזה מוקצה. אבל אם הכניס את זה בשביל עצים להסקה, בזה יהיה מוקצה. דבר נוסף מביא לנו פה מרן, שאם הכניס דברים שהם מצד אחד מאכל בהמה, מצד שני הם יכולים להיות בדוחק גם מאכל של אדם. הגמרא אומרת כך. הם מוסיפים, מכיוון שזה הולך לתעשייה של ההוגות בדרך כלל, הם מוסיפים סוכר.
או אלה שלוקחים את זה לדברים אחרים, הם מוסיפים מלח. ואז זה הופך להיות מטובלן, בזה לא חוששים כל כך ללינת לילה. גם בזה, יש, דיבר איתי על זה הרב נגרי ממעלה אדומים. דיברנו בסוגיה, יש את זה גם במצד, היום יש שום כלוף, גם שום, מגיע כלוף. אז גם בזה, אני שאלתי אותו בגלל השום, כי הוא נותן לזה כשרות. לא רק העדה החרדית, הרבנות מעלה אדומים גם נותנת. קשרתי אליה, אמרתי, תשמע הרב, יש לי עדי פה שום, להתקשר אליך יותר קל לי מלהגיע למשגיח של העדה החרדית. מה זה השום הזה? שום גלוי וכו'. זו אמר לי, אני אתקשר רגע למשגיח, אני רוצה להיות בטוח בתשובה שאני עונה לך. נבדוק עוד פעם. אחרי 5 דקות הרב חוזר אליי ואומר לי, תשמע, משאירים, ובאמת תסתכל למעלה, הם משאירים קצת מהקליפה, קצת מהזנב של השום, הם משאירים. אז הוא אמר לי, בזה, אין, זה הגמרא אומרת, שאם משאיר קצת מהקליפה, אין בעיה. אותו דבר, גם בביצים, אם שם סוכר. ואז הוא סיפר לי, אומר שהמשגיח של העדה החרדית אמר לו, שהם הירושלמים נוהגים, שלא משנה אם נשאר קליפה או לא, אם תבלנו את הביצים או לא, אם עבר עליו לינת לילה, הם לא נוגעים בזה, הם חוששים לסכנה. הירושלמים ידועים שהם חוששים הרבה יותר משאר הציבור. תלך תברר במאה שערים, מי עושה הסרת עין הרע באופרת? יגידו לך שמות של 10-20 אנשים שמוציאים שם עין הרע באופרת. הם הירושלמים, הם בזה קיבלו הרבה מהדברים של לחשוש. הם חוששים, הם מקפידים בדברים האלה, ולכן יש כאלה שאפילו את השום והביצה שדיברנו עליהם, אבל זה כל זה כשאתה בבית, כשאתה בתעשייה, אתה עכשיו הולך פה למאפיית נחמה. אתה חושב שמישהו יעמוד לפרק ביצים? אתה הולך למאפיית נאמן. אין דבר כזה, הם צריכים, אתה ראית איך הם מתיזים את על הרוג הלך את הביצה? אנחנו בבית, יש לנו מברשת, לוקחים, יש לנו זמן, שמים על ההוגה, שמים על הלחלה. שם זה מגיע כמו מחל, עם צינור של לחץ אוויר, ומתיזים. זה בא בהתזה, מי עכשיו יש לו זמן? וצריך כמות, זה לא עכשיו 3, 4, 5 ביצים. כל מגע שהם צריכים כמה וכמה ביצים. לכן בזה אין לנו את המציאות הזו להחמיר בדבר, אבל מעורב בזה או סוכר או מלח, יש בזה שני סוגים. זה מה שביררנו אז עם העדה החרדית, זו התשובה שקיבלנו. הרב, השום הזה שמשרים שם, מכניסים את זה ככה לסיר, זה נקרא קליפה? כן. אם אני אוכל את הקליפה של הבצל, לא אוכלים. נניח ואני אוכל את זה, זה לא יהיה קליפה? אם כולם אוכלים את זה, כן. זה עדיין יישאר קליפה. עדיין זה יישאר קליפה. זה שאוכלים או לא אוכלים, זה דין אחר. אגב, לגבי שום, בתעשייה, לא כולם מקלפים. הם משאירים את זה בתוך איזה שקית או משהו, והם שולפים את זה. בבית שלך תאכל נקי. מה זה לא נקי? ממתי בתעשייה מעניין מישהו בנקיות? אתה חושב שאתה הולך למסעדה, מישהו ינקה כמו שאתה מנקה בבית? נראה לך? הלוואי ויעשו את מה שמחייבים אותם מטעם משרד הבריאות. שזה, החובות האלה נכתבו מה שנקרא בדם. הלוואי את זה והם יעשו. שלא ישאירו בשר בחוץ וכו'. לבוא ולשטוף ולנקות כל מיני דברים שאתה עושה בבית שלך, בחלומות מי שיעשה את זה. אבל, בכל אופן, הקליפה זה קליפה. עכשיו, לגבי השום, לא כולם מכניסים את זה, כשקוצצים גם את החלק העליון. בפרט, אם קודשים, שם לא אכפת להם. כשקודשים את זה, אז זה נשאר בתוך הקוטה שום. זה לא יוצא להם לתוך האוכל. כשקוצצים גם את זה הם מורידים, זה תלוי אם אוכלים את השום או שהשום בא לתבלן. מי שמשתמש בשום רק כתבלון, הוא לא נוגע בשום גם ככה, לא אכפת לו אם זה יהיה עם או בלי, גם אם יישאר קצת קליפה, הוא אומר גם ככה אני לא אוכל את זה. מי שאוכל את זה, יש אנשים שאוהבים מאוד שום, שתבשילים, שהעיקר בהם זה השום, החלק העיקרי בהם, אז בזה שם יותר מקפידים באמת לקלף הכל, אבל בכל אופן, זה הגמרא. הגמרא אומרת שאם ישיר את עיקר של הקליפה, זה מספיק. לא צריך את כל הקליפה. גם בבצל. אנחנו לא צריכים שכל הבצל יהיה מכוסה בקליפה. קצת מהקליפה נשאר, זה מציל את כל הבצל. קצת נשאר, זה משאיר את כל השום.
זה דבר סגולי, זה לא דבר מציאותי. זה לא, למשל, משקים מגולים. משקים מגולים, יש סיבה. יבוא הנחש, יטיל את הארס. ולכן במקומות שאין נחשים, באמת אנחנו לא חושבים למשקים מגולים. אבל במציאות, זה תלוי בנחש או לא בנחש. אז בזה אין לו הבדל אם זה קוקה קולה, אם זה מים, אם זה... חוץ מיין מגיטו. יין חדש שהוא תוסס, זה הנחש לא מתקרב. אבל שאר המשקים, אין בעיה, והכל, אם לא יצויר שאנחנו נמצאים במקומות שיש בהם נחשים, שרגילים לראות בהם נחשים, שם אנחנו נחשוש. אבל שום ובצל זה דברים סגוליים. אנחנו לא באמת יודעים את העניינים של הסגולות. או יש לנו את המים של התקופה. כתוב שמים שבשעת יש ארבע תקופות, שעובר תקופת יש תשרה, טבת, ניסן, תמוז, שעובר את התקופה, מים, כל מים שהיו, צריך לשפוך אותם. אלא אם כן, היה בהם ברזל. למה? כי מים עם ברזל הם לא מתעסקים, הם לא נוגעים בזה המזיקים. רק במים נקיים. אם יש בזה איזשהו חתיכת ברזל. בסרל זה לא כל כך, אם זה, גם מה ההבדל? אלא, ככה זה עובד. אותו דבר, גם בשום ובבצל, אין לנו את הבעיה הזאת. טוב. נמשיך עוד את הסעיף שלנו. הגמרא מביאה לנו לגבי הדברים שדו שימושיים שבני אדם יכולים בדוחק לאכול אותם. כל מיני עשבים, כמו למשל פאה, אזוב, קורנית, שזה דברים שאפשר ללעוס אותם גם בן אדם. אז גם בזה, אם תיקן את זה והכניס את זה בשביל מאכל בהמה, מותר לו להסתפק בזה. אבל אם יכניס את זה בשביל עצים, הרי זה מוקצה, והוא לא יכול לבוא ולהשתמש בזה. איך הוא יכול לאכול מזה? כשהוא מולל ביד. למדנו את זה גם למעלה. יעשה בראשי אצבעותיו בשינוי, לא יעשה בצורה הרגילה, אלא בראשי האצבעות. כך הוא יפרק את הגרעינים של אותם הדברים, ויכול לאכול אותם, וזה אין שום בעיה. אומר לנו מרן, מרן עובר עכשיו לדין של עיבוד. איך היו בזמנם מעבדים? היו לוקחים את הבשר. אני עכשיו רוצה לצאת לדרך. אני אהיה בדרך מעיראק לארץ ישראל. זה שבועיים, שלוש, ארבע. לא, עיראק לא רחוק כל כך. זה מאירופה היה כמה חודשים. עיראק יותר קרוב. עיראק, סוריה, זה יותר קל. היו באים כל שנה לרשבי, משם. זה לא היה כל כך קשה. אבל נניח שבועיים, שלוש. אדם רוצה לאכול בדרך. מה היו עושים? לוקחים את הבשר, מולכים אותו יותר מהמליחה שאנחנו מקבלים את הבשר שלנו. הבשר שלנו עובר מליחה סך הכל שעה. שמים עליו מלח שעה, המלח הזה מוציא, שואב את הדם. מעיקר הדין היה מספיק גם 18 דקות, אבל נוהגים בזה להחמיר, בפרט שזה לא מפריע לאף אחד שזה יושב שעה במלח, זה לא מפריע להם בעבודה. זה כבר חלק מהליין, זה לא נורא, לא מפריע להם, אף אחד לא ראיתי שמחפש להקל בדבר הזה, שבמקום שעה יהיה 18 דקות, למרות שמעיקר הדין, הלכה יבשה, 18 דקות. הרמה הוא זה שמחמיר, והוא כותב שבערב שבת לשעת חג אפשר להקל 18 דקות. אבל מרן, תראו מה תלמדו את זה עם הרב אפרים בעזרת השם, אתם תראו בלכות מליחה, סימן סמכתת, 18 דקות מעיקר הדין. בפועל כולם עושים שעה, למה? זה לא מפריע. אתה לא עובד על זה, אתה מניח את זה ככה והולך. בכל אופן, המליחה שלנו היא לא מליחה כל כך חזקה. היא רק מוציאה את הדם. והראיה, אתה מקבל בשר, אתה שוטף אותו קצת, ומיד מבשל אותו. אתה לא צריך להשרות אותו בתוך מים. הם, המליחה של לצדה לדרך, יותר מזה, הבשר שלנו, מה יקרה? מה יקרה הבשר שלנו אם אני לא אכניס אותו למקפיא? עכשיו בימים האלה, יכול להיות שאפילו בכמה שעות זה כבר מתקלקל. ברגע שהוא הגיע לחום מסוים, כמה שעות, והוא כבר יסריח. אז איך אפשר לקחת לדרך בשר ששמים בו הרבה מאוד מלח? כמות גדולה של מלח, זה גורם שלא יישאר שום לחלוחית בתוך הבשר. הבשר הזה הופך להיות כמו עץ. שום... אי אפשר לאכול אותו ככה. אי אפשר לאכול אותו כמות שהוא. אחרי זה, מה היו עושים? לוקחים ושמים את זה בתוך מים, מה שנקרא, מחיים אותו מחדש, המים נכנסים חזרה לתוך הבשר, ובצורה הזו היה אפשר לאכול את זה. אבל...
לא רק. זה נהיה יבש שאי אפשר לאכול אותו בכלל. כלום. אין מה לאכול בו. הוא קשה מאוד. אז שמים אותו במים, זה לא רק העניין של המלח. זה יכול להיות שהבשר הזה הוא מלוח, ודאי שהוא מלוח, אבל יכול להיות שאפשר, בגלל המלח אולי כן אפשר לאכול אותו. זה יכול להיות שכן, אבל במציאות, אם לא תשרה אותו במים, זה לא שייך. אז זה נקרא, המליחה הזו נקראת עיבוד. אתה מעבד. או יש לנו דוגמה נוספת, כולנו משתמשים בקלף, אם זה לצורך תפילין, אם זה לצורך ספרי תורה, אם זה מזוזות. דבר נוסף, יש לנו את התפילין. הבתים עשויים מאור של בהמה גסה. הרצועות גם כן עשויים מהאור של הבהמה. כל הדברים האלה, הטבע של האור מיד להסריח. איך זה משתמר? יש בן אדם, יש לו תפילין, מהבר מצווה עד גיל 120, אבא שלו קנה לו תפילין כאלה מצוינות, בתים כל כך חזקים, אתה רואה את הבתים שלו, הוא מקסימום עושה לזה צביעה פעם בכמה שנים, הוא צובע את זה. הבתים שלך מהבר מצווה? הבתים שלך מהבר מצווה? זה כבר הדור שהיו עושים בתים חזקים. לא, לא רק קטנים. בעבר לא היה את המכשיר, הרי המכשיר היום הוא עובד גם לחץ וגם חום. זה הלחץ והחום ביחד עושה את זה מאוד מאוד חזק. גם כשעושים בידיים, הייתי אצל דוד כדורי שעושה בידיים. מה הוא עושה בידיים? במקום שהמנוף ירד חשמלית וייתן לחץ על הבתים, לתת להם את הריבוע, הוא מסובב את זה עם בורג על שמן הידראולי, וזה נותן את הלחץ. זה עושה את אותה פעולה בדיוק. אבל גם הוא משתמש שהשולחן, אותו מתקן שבו לוחצים את הבתים, הוא כן משתמש והוא מחמם אותו, יש להם סלילי חימום, וזה חם. זה עושה את זה הרבה יותר חזק. פעם היה איזה סיפור שאדם נפל לו התפילין מהאוטו, עלה על זה אוטובוס, והוא פרסם איזה נס גדול, לא קרה התפילין כלום, למרות שעלה על זה אוטובוס. אז חבר שלי היה עובד בזה, אז התחיל לצחוק. אני אומר, מה אתה צוחק? הוא אומר לי, אתה יודע באיזה לחץ מייצרים תפילין? בערך 2 טון. אומר לי, האוטובוס שוקל פחות מהלחץ שמייצרים את התפילין. אבל זה היום בזמננו, יש להם את הכלים ואת האפשרות לעשות את זה יותר חזק. אם תראה תפילין ממש ישנות, תראה שהם לא איכותיים. התפילין האלה... לא רק הסימטריה, לא רק הסימטריה. אתה נוגע בהם, אתה מרגיש שזה... חלק היו עושים בכלל מאור בהמה דקה, אבל גם אלה שהיו עושים מאור בהמה גסה, שכן היו מתאמצים לעשות מאור בהמה גסה, אתה היית רואה שהאיכות זה לא האיכות של היום. היום אתה רואה את האיכות, אתה לוקח בית, אתה רואה שהוא מסיבי, אתה רואה שהוא בנוי טוב, מה שנקרא. היום כמובן שאפשר גם בסימטריה לעשות את זה מרובע, אפס על אפס, מה שנקרא. בדיוק, זוויות ישרות, בלי שום חריגה, לא מילימטר פה, לא מילימטר שם. יש להם את הכלים, את היכולת, אשריהם ישראל, יכשור דרה. אבל כל זה, איך מתחילים את התהליך? היום יש את הסיד. אבל יש עוד דבר כמו הסיד, גם המלח, הוא מתחיל את העיבוד לעשות אור, לעשות תפילין, לעשות רצועות וכדומה. המלח, מה שנקרא, הוא הורג את הבשר משיהיה חי. ברגע שהוא כבר הופך להיות למשהו אחר, בזה הוא כבר לא מתקלקל. אף אחד לא ראה שהתפילין שלו מתקלקלות, או הרצועות, יש בהם קלקול. יש לנו בלי, בלי זה משהו אחר, אבל זה לא מחמת קלקול כמו בשר וכדומה. ולמה? כי זה עבר את העיבוד. דן לנו מרן פה לגבי איך עושים עיבוד במאכלים. אני רוצה עכשיו לעשות חמוצים. התהליך הוא לקחת מלח, לשים על גבי המלפפונים. שמים, אני לא יודע כמה זמן, אבל שמים על המלפפונים הרבה מלח. אחר כך לוקחים, שמים את זה בתוך צנצנת עם מים. בהתחלה זה בלי מים. אחר כך שמים את זה, זה שואב בתוך המי מלח. הרי לא יודע כמה תקופה, חודש, פחות, ונהיה לאדם מלפפון חמוץ. שבוע כבר נהיה מלפפון חמוץ? ובמלח כמה זמן שמים? לא, אני אגיד לך.
אני למדתי את הסוגיה, לא הבנתי. כי אני לא יודע איך עושים. פגשתי, אתה מכיר את הרב אבנר קבץ? לא, לא הרב קבץ, הרב קבץ. הוא משמועי הנביא. הוא משמועי הנביא, גר לידינו. בני דודים. בני דודים. והוא אמר לי שתלמיד שלו מוכר חמוצים, מייצר חמוצים ומוכר. אז הוא אומר, כשלמדתי את זה, לא הבנתי. אמרתי בשיעור. לא יודע למה יש בעיה לשים מלח על המלפפון. כי איך עושים מלפפון חמוץ? מה אמרת? מי מלח, נכון? אז מה הבעיה לשים מלח? אני רוצה לשים מלח. לא עשיתי מלפפון חמוץ. אמר לו, כבוד הרב, אתה לא יודע איך עושים, לכן אתה שואל. אמר לו, מלח שמים קודם כל על המלפפון לפני שמשרים אותו במים, ואחר כך הם לוקחים ומשרים אותו בתוך המי מלח. אם כן, תחילת העיבוד מתחיל עם המלח ואחר כך את המי מלח. אני יכול להיות שיש בזה, כמו בהרבה מאכלים, יש כל מיני מתכונים, מה שנקרא. יכול להיות שגם בזה יש דרכי הכנה שונות, אבל במציאות, איך עושים דבר שהוא יהיה כבוש? על ידי המי מלח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר לנו מרן, אין עושים מי מלח הרבה ביחד לתת לתוך הכבשים משום דם אלי עיבוד, אבל יכול לעשות ממנו מעט לתת לתוך התבשיל. ואם נתן לתוכו שני שלישי מלח, אסור לעשות ממנו אפילו מעט. המשנה במסכת שבת בדף קופחת סוף עמוד א' אומרת לנו, אין עושים אילמי בשבת, אבל עושהו את מי המלח וטובל בהם פיתו ונותן לתוך התבשיל. אמר רבי יוסי, ועלו הוא אילמי בן מרובה בן מועט, ואלו הן מי מלח המותרים, נותן שמן לכתחילה לתוך המים או לתוך המלח. המשנה אומרת לנו, אין עושים אילמי בשבת. רגע. אבל עושה הוא את מי המלח וטובל בהם פיתו או לתוך התבשיל. אדם שרוצה לטבלן עכשיו סלט. יש אנשים, הם לא רוצים שיצא יותר מדי מלח או פחות מדי, או עם מיץ לימון, בלי מיץ לימון, עם שמן, בלי שמן. מה הם עושים? הם מראש מכינים בתוך שקית או משהו את הכמות של הטבלון שהם צריכים, או בתוך כוס, ושהם מוזגים את הסלט, לוקחים את הכוס הזה ושופכים. אדם רוצה לעשות מי מלח כאלה, אומרת המשנה, אם זה הרבה מי מלח, אסור. אם זה קצת, כדי לטבלן את התבשיל שלך, לטבל את הלחם שיהיה לך לשים את הלחם בתוך המי מלח, בזה אין שום בעיה. שואל רבי יוסי במשנה ואומר, מה ההבדל בין הרבה בין מעט? אם אתה אומר שזה נראה כמו מעבד, כמו עיבוד, ככה דרך ללכת לעשות עיבוד, אז גם אם עשית קצת, מה לי קצת, מה לי הרבה? מה השיעור הזה שאתם מחלקים, שתנה כמה מחלק? ולכן, אומר רבי יוסי, מתי יהיה מותר לעשות מי מלח? אם קודם כל הוא שם שמן. שמן הטבע שלו להחליש את המלח. בכל מאכל שאתה שם מלח, אם תשים שמן, האוכל לא יהיה מלוח כמו שלא היית שם שמן. הטבע של השמן להחליש את המלח. גם בכבושים. אם אני עכשיו אעשה כבושים, אעשה מלפון חמוץ, ובמקום מלח, חוץ מהמלח, אני אוסיף גם שמן. חומץ עושה את הפעולה. אבל מה יהיה אם אני אשים שמן? שמן יערוס לך את הפעולה, לא יהיה לך טוב, זה לא יהיה חמוץ כמו שאתה רוצה. יכול להיות שמישהו יבוא ויגיד לך, יש מתכון חדש, שמלפון חמוץ, חצי, רבע, אני יודע, אולי ימציאו גם את זה. למה שמים? מתי שמים? בשעת הכבישה? שאני עכשיו לוקח זיתים, שם בתוך הקופסה, שם מלח וכו' וכו' ואז שמן? מה המטרה? המים והמלח מספיק. מלפפון חמוץ מתאפש לך? לא, אם זה סגור טוב, אם זה סגור טוב, למה שיתאפש? אם יוצא בחוץ, ודאי שמתאפש. מילאתי עד למעלה מים, לקחתי קופסה, מים עד למעלה עם המלח. מקפיד שכל הזמן יהיה מים עד הסוף. יתאפש או לא יתאפש? לא. יותר מזה, מלפפונים, שאני עכשיו אשאיר אותם בחוץ שבוע, מה יקרה להם?
מלפון חמוץ, שאני עושה אותו בתוך הצנצנת. כל הכבושים למיניהם, הם לא צריכים להיות בתוך מקרר. למה? המלח משמר אותם. המלח שומר עליהם. אם נגעת עם היד, וזה אמר לי פעם בן אדם שמכין, הוא אומר, אם אני יוציא חתיכה אחת עם היד, כל הקופסה תוך כמה ימים הולכת. אני אכנס את החיידקים, תוך כמה ימים כל מה שהכנת הולך. זה אומר, צריך בעדינות עם זה. הוא אומר, אני לא שם חומר משמר. אז זה לא מה שישמור על זה. הוא אומר, הכנס את החיידקים, נגמר. אבל זה משהו אחר. אני אדבר עכשיו, לגבי הזיתים צריך לבדוק למה שמים שם שמן, יכול להיות שמים בכוונה שמן, כדי להחליש שלא יהיה מלוח, שלא יהיה מספיק מלוח. דהיינו שהזיתים יהיו ראויים לאכילה, אבל שלא יהיו ממש מלוחים. איזה שמן שמים שמן זית? טוב, לפי מה שאנחנו לומדים פה עכשיו, השמן, התפקיד שלו, להחליש את המלח. זה יכול להיות שהזיתים האלה, שלא יהיו מדי מלוחים. עדיין, הוא נותן טעם. הוא משפיע. ההשפעה זה משפיע. ההשפעה היא השפעה, אתה רואה גם פה, במי מלח. רבי יוסי אומר, אם אתה שם שמן, אין בעיה. אנחנו נראה שהמשנה ברורה מצריך, שגם כששם שמן, שלא ישים אותו אחרי המי מלח. אומר, אם עשית מי מלח ואז אתה שם שמן, הוא אומר, מה הועלת בזה? כבר עשית את המי מלח, כבר נראה כמעבד. הוא אומר, קודם כל שים שמן על המים, או על המלח, ורק אז תערב שיהיה מים ומלח, כי זה כבר מים, שמן ומלח. זה לא יהיה מים ומלח, לא יהיה שום רגע שזה מים ומלח לבד. אז צריך לבדוק, באמת לשאול את האנשי מקצוע לגבי הזיתים, מה שאתה אומר, זה צריך... טוב, צריך לשאול. זה... למה אתה שם? מי אמר לך לשים? ככה ראית או החלטת לבד? אתה לא זוכר. טוב, זה צריך במציאות לבדוק את זה יותר. טוב. בכל אופן, עומד שם הגמרא, שואלת הגמרא, מה היא כאמר? מה זה אילמי? מה זה מי מלח? כמו שאלתם, אמר רבי דרום שמואל, אחי כאמר, אין עושים מי מלח מרובים, אבל עושה הוא מי מלח מועטין. דהיינו, אם אני עושה קצת, מותר, אם אני עושה הרבה, אסור. להלכה, הגמרא בעירובין י' אומרת לנו, אמר בספר אמר רבי יהודה, אמר שמואל, אין הנחה כרבי יוסי, לא באילמי ולא בלח היין, לא בלחי של עירובין ולא באילמי, כאן באילמי אין הנחה כרבי יוסי, ולכן הרבה אסור, קצת מותר. כך פוסקים גם הראש והריף להלכה וגם הרמב״ם, שההלכה כמו תנא קמא, שכל מה שאסור לעשות מי מלח זה דווקא הרבה, אבל קצת יהיה מותר לבוא ולעשות בשבת. כמה זה הגדרה של קצת? וכמה זה הגדרה של הרבה? איך אנחנו קובעים מה זה קצת ומה זה הרבה? בזה יש מחלוקת הפוסקים. יש מגן אברהם מביא ואומר, אם זה לצורך, הוא מביא דברי עולת שבת. הוא אומר, אפילו אם אתה צריך לתבלן כמה וכמה מאכלים, מיד עכשיו, זה נהיה הרבה, זה כבר אסור. זאת אומרת, כל פעם תתבלן מאכל אחד. אבל יש הרבה מאוד מהאחרונים, שכתבו ואמרו שגם אם זה לטבל הרבה מאכלים, יהיה מותר. להלכה, מביא לנו בעולת שבת ואליה רבה, שולחנו של אברהם, גם מיש חי, שנה שנייה פרשת בו, סעיף יוטט, אסור לעשות הרבה גם אם זה לטבל מאכלים. די, נו, כל פעם תכין בשביל דבר אחד. המשנה ברורה מביא לנו ואומר שמשמע מאירי, הוא אומר, אם זה ניכר שעושה צורך שעה, זה לא נחשב הרבה. אם זה לא ניכר שלצורך שעה, יחשבו שהוא עושה את זה לצורך החול, בזה כבר אנחנו מסתבכים. גם בארן, הוא אומר שכל מה שזה צורך סעודה אחת, נחשב קצת. אם כן, אם יש אדם שמכין מראש, יש לו כמה וכמה סוגי סעתיים, כרוב לבן, כרוב סגול, חסה וירקות, ויש לו עגבניות כאלה ועגבניות כאלה וכל הדברים האלה, יכול להכין, אפילו אם זה רק מי מלח. היום בפועל מוסיפים גם את השמן. אז בזה בכלל, אם מוסיפים שמן, בכלל אין לנו בעיה, רק שיעשה קודם כל את השמן, ואחר כך את המי מלח, זה יהיה הכי טוב והכי ראוי לנהוג ולעשות. אבל אפילו אם הוא עושה רק מי מלח, אנחנו יכולים לבוא ולהקל בזה, שכך משמע מרוב ככל האחרונים בדבר שאפשר להקל בזה, גם סבא בהליכות עולם
גם בחלק ד' וגם בחזון עובדיה. שבת חלק ד' מקל בדבר ואומר שאם עושים את זה לצורך סעודה אחת, אין שום בעיה. הקף החיים הוסיף פה עוד הלכה, אומר שמה שמרן פה, אם נקרא את הלשון שלו, אין עושים מי מלח הרבה ביחד לתת לתוך הכבשים. מה משמע? אם אני רוצה לעשות קצת מי מלח, לתת לתוך הכבשים, מותר. אבל יש לנו הלכה שאסור לכבוש שום דבר שדרכו לכבוש, כמו שנראה לקמן, סעיף ג' ד', למה? דומה למבשל. זה דומה, הרמב"ם אומר, זה דומה למלאכת מבשל. מה בישול עושה? בישול לוקח דבר חי, על ידי הבישול הופך להיות ראוי לאכילה. אותו דבר גם הכבישה. יש הרבה דברים שאינם ראויים לאכילה כמו שהם חיים. תכבוש אותם, על ידי הכבישה הם הופכים להיות ראויים לאכילה כמו שאין. אם כן, יש לנו גם בלסור ויתר, יש את הכלל הזה, כבוש כמבושל. שאם זה היה, למשל, חתיכת בשר, נפל לתוך חלב קר, הבשר קר וחלב קר, שעה בתוכו 24 שעות, חורים נאסר. כבוש כמבושל. למה? זה כבר זמן שזה חודר פנימה. אבל אם זה היה רק 15 שעות, תרחץ את הבשר, אין שום איסור בדבר. רחצת את זה, הכל בסדר. ובדרך כלל גם החלב יהיה מותר, כי בשר חי הוא לא מעביר טעם. בשר מבושל הוא מעביר טעם. בשר חי בדרך כלל הוא לא נותן טעם, אבל זה צריך, עוד פעם, צריך מומחה שיגיד לנו שבאמת לא עובר הטעם בשיעור זמן כזה. זה כבר דין אחר. בכל אופן, אנחנו רואים שאפילו קצת, אם זה לשם כבישה, אסור. וזה מה שאומר לנו כף החיים. הוא אומר, כל מה שמרן אומר, אין עושים מי מלח הרבה. הוא אומר, לא הכוונה שלו שתיתן את זה לכבוש. לטבל, אפילו לטבל, לא עושים הרבה, אלא מעט. אבל אם אתה רוצה לכבוש, אפילו אם אתה רוצה לכבוש חתיכה אחת, לוקח מלפפון אחד, שם עליו, שם אותו בתוך מים ממלח, ברגע שזה מה שנקרא מתחיל להזיע, הרי התהליך, תיקח מלפפונים, שים עליהם מלח, מה קורה להם אחרי כמה דקות? המלפפון מתחיל להיות יבש. למה? המלח מוציא את כל הנוזלים. זה נקרא שהתחיל להזיע, בלשון הפוסקים, התחיל להזיע. ברגע שזה מתחיל להזיע, זה כבר מתחיל את העיבוד. אתה לא צריך שתהיה ראוי לאכילה כמו מלפפון חמוץ. חמרת, זה לוקח שבוע. אבל מספיק שהוא כבר מתחיל להזיע, השיעור זמן הזה כבר זה בעיה. אפילו אם אני עושה אחד, אפילו אם אני עושה קצת, אין לנו בזה את היתר לבוא ולעשות. לגבי לשים מי מלח על עוף, דג, לטבל בזה לחם, שאר מאכלים שאין דרך לכבוש אותם, בזה מותר. אין שום בעיה בדבר. למה? זה טבלון. אתה לא מעבד. אף אחד לא לוקח עוף מבושל או דג מבושל ואומר, אני עכשיו אשים על זה מי מלח כדי לעבד אותו. אין דרך לעבד אותו במצב הזה, ולכן מותר. זה גם כן עושים בדגים הרבה פעמים. יש, תמיד שמים לימון. יש כאלה, תמיד, כל אוכל שתביא להם, דבר ראשון, שם, לא, לימון זה בסדר, אבל מלח, הרבה מלח. שאנשים, כל דבר תביא להם, המלחייה צריכה להיות לידו. בלי זה, הוא לא מתפקד. הוא רק רואה את האוכל. הוא מתיישב, המלחייה לידו, הוא לוקח את הצלחת, דבר ראשון, הוא לא טועם, הוא לא יודע אם זה מלוח או לא, קודם כל הוא שם מלח. אפילו אם יעשה את זה עם מי מלח, על עוף, צלי וזה, אין לנו שום בעיה. דין נוסף שאומרת לנו הגמרא, אמר רבי יהודה בר חביבה, אין עושים מי מלח עזין. לא עושים מי מלח עזין. שואלת הגמרא, מה זה מי מלח עזין? מה זה? אז אומרת הגמרא, רבא ורב יוסף, ברבא דאמרי תרוויו, כל שהביצה צפה בהן. אם אני אקח שיעור מים ומלח והביצה תצוף, זה נקרא מי מלח עזין. טוב, כולנו מכירים את ים המלח. ים המלח זה אחד המקומות. לא צריך לדעת לשחות. אתה נכנס, שם את הראש אחורה, ואתה צף, נכון? למה אתה צף? כי יש שם כמות מלח גדולה יותר מכמות של המים. זה, אבל כמה הכמות? זה הגמרא ממשיכה ועומד. וכמה? אמר רביי, תרי טילטה מלחה וטילטה מיה. כדי שהביצה תצוף, צריך שיהיה שני שליש מלח ושליש
של מים, ואז האדם, הביצה תצוף. יכול להיות שבים המלח יש שיעור יותר גדול, כי לא רק הביצה צפה שם, שם גם בני אדם צפים. אני לא יודע אם זה אותו שיעור, ביצה ובני אדם, יכול להיות זה דברים אחרים, אני לא יודע, לא בקיא, אבל בכל הפחות, כדי שיהיה לנו את המים ממלח עזין, שתי שליש מלח ושליש מים. שואלת הגמרא, למה יעבדלה? למה צריך שני שליש מלח ושליש מים? מישהו פה פעם עשה דבר כזה? אף אחד לא עושה דבר כזה. ככה בבלי. לא, הגמרא אומרת, אמר רבי אבהו, למורסיה, המורייס. הדרך של עשיית המורייס זה היה, לוקחים את הקרביים של הדגים. דהיינו הפסולת, לא הדברים הרגילים שרגילים לאכול אותם. לוקחים ושמים את זה עם הרבה מאוד מלח ומים. המלח מצליח לשאוב את השומן, אחרי שזה היה יחד בזמן מרובה, זה מקבל רק את הטעם של השומן של הדג, ובזה היו משתמשים לטיבול, לטבל את הפת, לטבל אוכל, זה עשיית המורייס. אם כן, מכיוון שככה דרך לעשות מורייס, אפילו אם עשית רק קצת, אסור. בזה כבר אנחנו לא צריכים שיהיה הרבה. למה? עד עכשיו דיברנו על עיבוד. כדי לאבד צריך שיהיה הרבה מי מלח, לא קצת. אבל במורייס, אפילו אם עשיתי רק כוס אחת, אני שם בזה את הקרביים של הדגים בכוס אחת, יהיה לי מזה לטבל. אני לא חייב שיהיה הרבה. ובזה הגמרא אומרת לנו שאסור אפילו קצת. הרמב״ם, פרק ב', הלכה י' מלכות שבת, פוסק לנו להלכה שאסור לעשות מי מלח עזין, שהם שני שליש מלח ושליש של מים. גם השוטור וגם השולחן ערוך פוסקים להלכה שאסור לעשות שני שליש מלח ושליש מים, אפילו אם עושה את זה רק קצת ולא הרבה. יש חידוש בספר כף החיים. כף החיים מביא בשם ספר יסוד יוסף. הוא אומר גם לעשות שני שליש סוכר ושליש מים גם כן יהיה אסור. הוא מדמה את הסוכר למלח. סבא מקשה עליו בלוויית חן, הוא אומר, הרי סוכר אין בו מלח, אין לו את הכוח לכבוש. נביא, הזכרנו מקודם שהמלח, הטבע שלו להוציא את הדם מתוך הבשר. מה הדין אם אני בטעות התבלבלתי בין סוכר לבין מלח? במקום לשים מלח, שמתי סוכר. אני אשאל אותך שאלה אחרת. אתה עכשיו תיקח, תעשה לצורך העניין, שים סוכר, מלפפון לא שייך, סוכר על התותים. הוא סופג ויוצא קצת נוזלים. כל המים, שים תותים, תחזור אחרי כמה שעות, יש לך מיץ ביחד עם התותים האלה. המיץ הזה זה נעשה מהסוכר. הסוכר נכנס לתוך התות, וכשהוא, התות הוא רווי, אז הוא גם מוציא כנגד זה. אבל זה לא שואב כמו המלח. יותר מזה, לגבי הדוגמה שהבאנו עם המליחה. אם אני מלחתי חתיכת בשר, במקום מלח, שמתי בטעות סוכר, טעיתי, חתיכה הזו לא הוכשרה. זה לא עוזר שום דבר. אתה רוצה לצלוט את זה על גבי האש, כמו חתיכה שלא עברה מליחה בכלל, אין בעיה, תצלה על האש. אבל יהיה אסור לבשל אותו כמו שהוא, מכיוון שהסוכר לא עושה כלום. סוכר הוא לא עושה כבישה כמו המלח. למלח יש חריפות, למלח יש כוח, הוא עז. מה שאין כן, הסוכר הוא לא עז כל כך, אין בו כלום. הוא נותן טעם באוכלין, אבל הוא לא גורם כבישה, ולכן בחיי גוונה יהיה מותר, אפילו זה שני שליש של סוכר ושליש של מים. מה הדין מורייס שהתייבש? לפעמים יש לנו כל מיני מאכלים, יש סרדינים למיניהם, שההרינג, איך הוא נהיה? על ידי הכבישה. אני כבשתי את הדג מלוח, עכשיו הדג הזה ראוי לאכילה. הוא לא צריך לעבור בישול. זה סוג דג, על ידי המליחה הוא ראוי לאכילה.
אבל הוא כבר יבש לגמרי. אני רוצה לתת לו חיות. אני רוצה לשפוך עליו קצת חומץ. מותר או אסור? אבל זה חלק מהתהליך כבישה. מכיוון שזה כבר כבוש, כמו שאנחנו רואים, אין בישול. אחר בישול, אומר העלי הרבה שיהיה מותר לשים על גבי דג מלוח וכדומה, לשים חומץ שיהיה יותר לך, לעורר אותו חזרה לחיים, מה שנקרא, והביאו את הדברים גם בכף החיים, גם במשנה ברורה, פסקו את זה להלכה ולמעשה, שאין בעיה מכיוון שזה כבר דבר שעבר את תהליך הכבישה. אני כבר לא כובש אותו, זה דבר שהוא ממשיך, אין בזה שום בעיה. אותו הדין יש לנו גם כן לגבי מלפפון חמוץ למשל. מלפפון חמוץ שעבר כבר כבישה, הוא כולו כבוש. אבל יש בן אדם, הוא אוהב מלפפון לא רק במלח, הוא אוהב בחומץ. הוא רוצה לשפוך קצת חומץ על גבי המלפפון. לא נגיד לו, אתה כובש עכשיו, זה כבר כבוש, הוא יכול. יש לנו בעיה אחרת, אם לא נכבש, לא נכבש לגמרי. לפעמים כשאתה עושה בבית, אתה בא, מוציא, תואם, חצי תהליך עבר, לא עבר הכל. מה אתה עושה בימות החול? מחזיר חזרה, סוגר טוב, שימשיך להיות מוכן, נכון? בשבת, מכיוון שזה לא מוכן לגמרי, לא יחזיר. למה? ברגע שמחזיר, הוא כובש. אסור לכבוש כבשים בשבת. אמנם, יש בזה, כותב בלקוט יוסף, שזה לא יהיה איסור דאורייתא כמו בישול, אלא איסור מדרבנן. זה לא יהיה איסור מדאורייתא, אלא איסור מדרבנן. אנחנו לא אומרים שזה כמבושל לגמרי, אפילו אם אני הפכתי את זה להיות ראוי לאכילה. בישול זה איסור דאורייתא. אבל מליחה, כבישה, זה יהיה רק איסור מדרבנן, ולא יהיה בזה איסור מן התורה. לגבי לשים סוכר על גבי התותים בשבת. הבאנו את הדוגמה מקודם, ששמים על התות סוכר. כמו שאנחנו אומרים שזה לא כובש, גם יהיה מותר לשים סוכר, לא דווקא תותים, כל הפירות, יש כאלה באשכולית, הם אוהבים, על האשכולית, הם לוקחים, מפזרים סוכר, מחכים שזה יספג, ואז הם נהנים לאכול את זה כמו שהוא. אין שום בעיה בדבר, זה לא דיני כבישה. אומר לנו מרן, עכשיו זה הלכות של איך עושים סלט בשבת. אומר מרן, אסור למלוח חתיכות צנון, 4 או 5 ביחד. מפני שנראה ככובש כבשים. והכובש אסור, מפני שהוא כמבשל. אלא מטבל כל אחת לבדה ואוכלה. אבל ביצים... מותר למולחן. הגמרא מסכת שבת שם בסוגיה בקופחת עמוד ב', תנא רבי יהודה בר חביבה, אין מולחים צנון וביצה בשבת. רב חזקיה משמי דאביי אמר, צנון אסור וביצה מותרת. הגמרא מביאה, רבי יהודה בר חביבה אומר, גם צנון וגם ביצה אסור למלוח אותם בשבת. רב חזקיה משמי דאביי אומר, צנון אסור, ביצה מותר. מסביר רש"י ואומר, מה זה אין מולכים צנון? אומר, דווקא 3 או 4 חתיכות ביחד לא מולכים. ולמה? כי המלח מעבדם ונעשים קשים, והווה תיקון. כך פוסק גם הרמב״ם להלכה ולמעשה, שאסור לכבוש כמה וכמה חתיכות ביחד של הצנון. לגבי הביצה מה? הבנו שגם ביצה, יש לנו פה בעיה, יש מחלוקת. נפסק להלכה, פסקו הריף, הראש והרמב״ם, שביצה היום אין, ביצה אין דרך לעבד אותה, אין דרך לכבוש אותה, אין, אתה ראית ביצה כבושה? אין דבר כזה, ולכן להלכה מותר למלוח גם את הביצה, אין שום בעיה בדבר, בין אם זה ביצה חיה, בין אם זה ביצה מבושלת. גם זה וגם זה, שניהם מותר לנו לבוא ולשים על גבה, עליהם מלח. אני לא צריך כמו בצנון. מרן אומר לנו 3 ו-4 ביחד לא. אבל אם זה פחות, אומר שמותר. מאיפה זה? זה ההמשך של הגמרא, רב נחמן, ממלח לא מליחנה, טיבולה ודאי מטבילנה. מסביר רש"י ואומר, אומר 2 יחד הוא לא היה מולח. אבל לטבל אותם בשעת האכילה, זה כן, וגם... בזה פסקו הטור והשולחן ערוך שמותר. ולכן, אדם שרוצה לאכול צנון, הוא רוצה למלוח את הצנון הזה, לא ייקח צלחת צנון
ויפזר עליה מלח. למה? הצנון הדרך שלו לכבוש אותו. או פלפלים. גם פלפלים, הדרך לכבוש אותם. עגבניות ירוקות. אני לא חושב שיש היום להשיג. יש עדיין מביאים בשוק? לא ראיתי הרבה זמן עגבניות ירוקות. לא, הוא מביא לך את זה כבר כבוש. אני מדבר להשיג עגבניות ירוקות, כמו ש... לפעמים בתוך העגבניות האדומות יש לנו... לא, אז יש לך אחד, מה יש לך? אני מדבר... פעם היו מביאים, אני זוכר, היו מביאים לשוק, כמו שהיה עגבניות אדומות, היה ירוקות, עגבניות ירוקות ליד. אנשים היו קונים את זה בשביל לכבוש את זה. או כרוב, גם כרוב, כובשים אותו, חצילים, כובשים אותם. כן, החציל הקטן, לוקחים את הזן הזה של החציל הקטן. כי הוא יותר אסתטי. כי הוא יותר אסתטי, והוא לא צריך לחתוך אותו. החציל שלנו, אם תיקח, תחתוך אותו, אני לא בטוח שאפשר לכבוש אותו אחרי שהוא חתוך. זה כבר, למשל, מלפון חמוץ. מה יקרה אם תיקח מלפון חמוץ, תיקח מלפון רגיל, תקלף את הקליפה שלו, ותנסה לכבוש אותו ככה, אתה תצליח? יותר מזה, אל תקלף את הקליפה, תחתוך רק את הראש והזנב, כמו שאנחנו רגילים, לפני שאנחנו עושים סלט. זה כבר לא יהיה טוב. מה שאין כן בקרוב, בדברים אחרים, אתה רואה ש... לימון, איך כובשים לימון? חותכים, לימון חותכים אותו, אין בעיה. חותכים אותו, פלפל, חותכים. אז כל אותם הדברים האלה, שהיות ויש דרך לכבוש אותם, ברגע שזה כבר כמות של יותר משתיים, אסור. אבל שתיים, אומר לנו ראשי, אחד, שתיים, מותר. איך מותר? לא לקחת ולמלוח בצורה כזו בתוך הצלחת, אלא... למלוח ולאכול, למלוח ולאכול. מביא התז ואומר... מה? אנחנו נגיע גם לזה, אנחנו קודם כל מתחילים מהדברים האסורים. דהיינו, דבר שדרך לכבוש אותו, הצנון, הפלפל וכדומה, איך מותר לי למלוח אותם בשבת? אני רוצה לאכול עכשיו פלפל ורוצה לשים עליו מלח. אם אני שם חתיכה אחת, שתיים לידי, שם על זה מלח ומיד אוכל. לא משאיר את זה. אומר התז, אפילו אם אני מתכוון לאכול את זה, אבל עד שאני אוכל את זה, זה כבר יתחיל להזיע. כגון, אדם עושה את זה לפני הסעודה, מכין את הסלטים, עד שיוכלו את זה, זה עוד חצי שעה. אומר בחיי גוונה, אפילו אחד אסור לעשות. כל מה שאנחנו אומרים שמותר לעשות אחד-אחד, כי זה לא דרך של כבישה. אבל באמת, אם תניח את זה שכבר יתחיל להזיע, אתה כבר... זה לא דרך, אבל אתה בסוף כל סוף, אתה כבר מתחיל תהליך של כבישה. בזה אפילו חתיכה אחת יהיה אסור. מה הפתרון? כמו שאמרנו, למעלה, אם שם שמן, אני לוקח, שם מלח. בנוסף, שם שמן. שמתי ביחד עם המלח שמן, זה כבר לא יהיה כבוש. זה כבר מחליש את הכוח שלו. ופה זה לא כמו שאמרנו במי מלח. במי מלח מה אמרנו? יש תנאי שיהיה קודם כל שמן, ורק אחר כך תערב את המי מלח, נכון? שמן ומלח, שמן ומים ומלח, אבל קודם כל שהשמן יהיה בתמונה, שלא יהיה אפילו רגע אחד מלח. פה, כל עוד זה לא יתחיל להזיע, דהיינו, אני, יש לי סדר, מה שנקרא, סדר עבודה. לכל אישה, כל בן אדם שמבשל, תראה אותו, הוא שם, יש לו את הדרך שהוא שם, אפילו בתבלינים, שים לב, הוא ישים תמיד, לצורך העניין, קודם כל את הפפריקה, אחרי זה את הקורקום, אחרי זה את ה... פלפל שחור, והחבר שלו הפוך, זה פלפל שחור קודם וזה קודם. אבל בזה, בזה אין לנו שום בעיה. אתה עושה סלט, אפילו מאותם הדברים שדרך לכבוש אותם, אותם הדברים שכן יש חמוצים מהם. אם שם שמן, השמן מחליש. עכשיו בזה, כמו שאמרנו, לא חייב לשים קודם שמן. יכול לשים קודם את המלח. מה שצריך שמן זה במי מלח. פה אני אקרא לך, בוא תראה, אני אקרא לך מתוך המשנה ברורה, אומר כך. ונראה, דכיוון דאין מניחים אותו כלל להזיע, אלא שופכים שם חומץ וגם מינים אחרים, לא דם אלי איבוד. וכל שכן אם שופכים שם שמן תקף, שהשמן מחליש כוח המלח. משנה ברורה מדבר דווקא על הציור, שקודם כל שמים מלח, ורק אחר כך שמים את השמן.
אבל צריך בזה לשים לב שלא יעבור זמן שמתחיל כבר, למשל במלפפונים. במלפפונים, אני מביא את הדוגמה הזו, אני יכול עוד רגע לסייג אותה, אבל המלפפונים, כשאתה שם את המלח, אחרי 2-3 דקות, כבר אתה רואה את זה, מתחיל להתייבש. זה נקרא מתחיל להזיע, שם צריך שלא יעבור את השיעור הזה. בדברים אחרים יכול להיות יותר זמן, כל דבר לגופו. אז לכן אמרו לך, קודם כל תשים את השמן, ורק אחר כך תשים את המלח. אבל הנה כן נעמה, אם אתה שם מלח, פלפל, זה, ואז אתה שם את השמן, בזה אין שום בעיה. שאל, מה הדין לעשות סלט ירקות? היות ובסלט ירקות שלנו, אנחנו רגילים לקצוץ את המלפפונים. והמלפפון אין דרך לכבוש אותו כשהוא קצוץ. אם הוא לא שלם, לא כובשים אותו. לכן בזה, רק, גם אם אתה שם רק מלח, אין שום בעיה. יותר מזה, בדרך כלל בסלט שאנחנו עושים, אנחנו עושים גם עגבניות. אין דרך לכבוש עגבניות. הזכרנו את העגבניות הירוקות, שלך תשיג אותן. אבל עגבניות אדומות, מישהו כובש? אף אחד לא כובש עגבניות אדומות. יכול להיות שזה בכלל לא ראוי לכבישה, אני לא מבין בזה עד כדי כך, אבל במציאות לא כובשים עגבניות אדומות. כשאני בא ושם מלח על גבי סלט עגבניות, בזה אין לי שום תועלת. אבל, עצה טובה, אם אתה רוצה שהסלט שלך יאריך ימים, שלא אחרי חצי שעה כבר יהיה יבש, וזה ראיתי מטבח, הוא הסביר לי את זה, הוא לוקח שמן ושם. אמרתי לו, השמן, הטעם שלו לא טעים. למה אתה שם שמן? הוא אמר לי, זה נותן ברק לסלט, וזה גורם שהמלח שטבלנתי את הסלט, לא ייבש את כל הירקות ויוציא אותם, רק יהיה מיץ. הוא אמר, זה עוצר את זה, זה יהיה יותר טוב. טוב, זה עצות איך לבשל, זה משהו אחר. אבל מדין כבישת כבשים שלמדנו עכשיו, אם אתה עושה מדברים שאין דרך לכבוש אותם, תשים כמה שאתה רוצה מלח, אין שום בעיה, כי לא כובשים בצורה הזו. עגבניה לא כובשים, מלפפון שהוא חתוך לא כובשים. אבל אם זה למשל אדם עושה סלט כרוב, הוא מערב כרוב לבן וכרוב סגול, כרוב כן כובשים. או הוא עושה סלט עם פלפלים, רק פלפלים, פלפל צהוב, פלפל אדום, לא משנה הצבעים, הוא עושה מזה איזה מיקס, ושם הדרך לכבוש גם כשזה חתוך. לא רק שזה שלם, להפך, דווקא שזה חתוך. בדרך כלל פלפלים שראיתי עד היום שהם כבושים, כולם היו חתוכים. אז בזה לא יועיל לנו העניין שנגיד שזה חתוך, ומצד שני הדרך כן לכבוש, שם מותר לו או למלוח אחד-אחד, שזה קשה מאוד, כל פעם תקום, תשים עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, זה קצת קשה במציאות, שיהיה בגדר של הטבלה ולא בגדר של מליחה. מצד שני, יש לנו את הפתרון, תשים שמן, שם את השמן, החלשת את כוח המלח, כבושים זה כבר לא יהיה, ולכן אין בזה את האיסור של כבישת כבשים בשבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.